לכולם, אנחנו בשיחה שלישית עם האדריכל טוביה סגיב. אנחנו שמענו שתי שיחות ממנו, שהן אכן היו מעניינות, מרתקות, גם משכנעות. נרד עכשיו יותר לרזוליציות, יותר פרטניות, נגדיר את זה ככה, והוכחות אמפיריות, או לפחות ננסה להתקדם לכיוון הוכחות אמפיריות באשר למיקום בית המקדש, קודש הקודשים וכיוצא בזה. אז בבקשה, טוביה. שלום. בשיחה האחרונה הגענו למסקנה שבית המקדש נמצא למטה, מתחת לפני השטח. כמו שאתם רואים בתסריט הזה, ואז הצעתי שנוריד את המפלס של הכותל המערבי וניכנס פנימה ונראה את השרידים של המקדש היהודי, ונמצא אולי פתרון בין היהודים ובין הערבים. אבל ברור שמה שמעניין זה לקבל מידע של מה שנמצא בפנים. לחפור אי אפשר. והלב משתוקק, מה יש שם בפנים? אז אני חיפשתי שיטות לא חודרניות איך לראות מה שיש בפנים. יש היום אמצעים מתוחכמים לראות את מה שנעשה במעבה האדמה. יש שיטות אלקטרומגנטיות, ובהם השתמשתי, אבל הן מורכבות מדי, הן נקודתיות, הן לא מצליחות להראות לנו תמונה כוללת. ישנה שיטה שנקראת צילומי אינפרה אדום, שבאמת משתמשים בה בארכיאולוגיה, והיא נתנה לי פנורמה מאוד מעניינת. עכשיו, מה שמעניין באינפרה אדום, אני לא מבין בזה, אבל מה שאני למדתי, באינפרה אדום אנחנו, הגלים של אינפרה אדום הם לא חודרים פנימה. הם גלים שאין להם תדירות גבוהה, הם לא יכולים להיכנס פנימה. אבל איך משתמשים בזה כדי לחשוף את מה שיש בפנים? עכשיו בואו נתאר לעצמנו לרגע שפה יש את השולחן הזה, כאן, ומתחת יש קיר. גלי האינפרה אדום לא חודרים פנימה, אבל מה? אם מתחת לשולחן הזה ישנו קיר, הקיר הזה במשך היום קולט חום. קולט, יש לו קיבול חום והוא קולט אותו. לקראת ערב הוא מצטנן והחום נפלט החוצה. אז כל השולחן הצטנן והתקרר, אבל האזור הזה שמתחת, שבו נמצא הקיר, ממשיך הלאה לפלוט. ומה שקורה, שצילומי האינפרה אדום מגלים לנו את פליטות החום על פני השטח בלבד. ואז פתאום רואים את החותמת של הקיר שנמצא למטה, למרות שעל פני השטח לא רואים שום דבר. זה השימוש באינפרה אדום. באינפרה אדום יש לו המון שימושים, כמו למשל חברת החשמל מצלמת את הקווים שלה, ואז אם יש איזו התרופפות של קווים כתוצאה מניתוק או החלשות של קווים, אז הם רואים את השינויים בפליטות החום. אתה מדבר מצלמים מתחת לאדמה, כן? שהכבלים נמצאים לא, מתחת לאדמה. לא, אני מדבר מצלמים באוויר. מצלמים, יש כבלים באוויר. השימושים של זה הם לאו דווקא לארכיאולוגיה. פשוט מאוד מצלמים באוויר את הכבלים, וברגע שיש שם איזשהו חוט שמתחיל קצת, הוא מתחיל קצת להתרופף, יש לו פליטות חום שונות. ככה משתמשים בזה גם לרקמות. זאת אומרת, רקמות סרטניות, אז יש להם פליטות חום שונות מאשר רקמות בריאות, וככה משתמשים בזה לסרטן. המשטרה משתמשת בזה לפליטות חום מכלי רכב. כלומר, בשעה 2 בלילה מצלמים את הרחוב ורואים כל כלי הרכב כבר מקוררים, כל המנועים התקררו. יש רק רכב אחד שעדיין פולט חום. ואז באים לבן אדם בעל המכונית ושואלים אותו, איפה היית? הוא אומר, מה זאת אומרת, אני ישן פה. ואז אומרים לו, תשמע אדוני, אתה עכשיו רק הכנית את האוטו. ואז זה גם משמש כדי לגלות כל מיני אנשים שעשו פעולות לא רצויות. זה האינפרה אדום, באמת, או למשל הצבא. זאת אומרת, מחבל יכול להתחבא מאחורי שיחים, אבל ליבו פועם ופולט חום, וזה עוזר לצהל לגלות מחבלים, למרות שלילה חשוך לא רואים שום דבר, והוא בטוח שאף אחד לא רואה אותו. אז זה האינפרה אדום. אני ביקשתי מגורמים
היה להם מצלמות אינפרה אדום, והם השתמשו בהליקופטרים. במסגרת הפעילות שלהם, לצלם את המתחם הזה של הר הבית. כמובן שהם לא צילמו מעל ממש, אלא צילמו מגובה. ואז יחסו זוויות, צילמו בזווית מאוד, מאוד ישרה, מאוד קרובה ל-90 מעלות, וצפו במתחם הזה שקוראים לו, לפי דעתי, מתחם המוריה. ואז הם באו אליי עם התמונות ואמרו, תשמע, אנחנו לא מבינים מה אנחנו רואים. ואני רוצה לשתף אתכם במה שהם ראו. אז כאן למשל אתם רואים את התמונה החזקה ביותר, מה שאפשר להסתכל כאן ורואים, אז אנחנו יכולים לראות פה את כיפת הסלע, והנה רואים פה את, את הגג עשוי ממתכת, וכאן הכיפה העגולה, וכאן הקירות, כאן זה מסגד אל-אקצא, זאת הרחבה הגדולה שנמצאת כאן, אבל תראו, זה משהו מאוד מוזר. פה ישנה פליטת חום מאוד חזקה, וזה לא פליטה של צל, כי זה הולך לכיוון הזה ולכיוון הזה. זאת אומרת, כאילו יש איזשהו גוף גדול שקלט חום במשך היום, ועכשיו פולט את החום החוצה. ותראו מה, ויש לו קווים ישרים. 1, 2, 3, 4 ו-5. כאילו צורה של מחומש. כלומר, כאילו המרכז שלו נמצא פה בפנים, מתוך המבנה. מחומש בירושלים? אנחנו יודעים על משהו כזה? אז מעניין שהיה מתחם שקראו לו סטרטון. סטרטון כנראה בא מהמילה שטורת, סטאר, כוכב, ודי מתחבר לעניין הזה של מחומש. אבל מעניין, זאת אומרת, יש לנו פה איזה מבנה שיש לו צורת מחומש. רוב המבנים בעולם העתיק הם מרובעים, יש כאלה עגולים, אבל מבנה מחומש כמעט ולא מוצאים. והנה בישראל יש עוד מבנה אחד מחומש, בקיסריה של הפיניקים, שזה מגדל סטרטון, השם הקדום שלה, והנה אתם יכולים לראות פה את החומה שנמצאת מצפון לעתיקות קיסריה, והנה אתם רואים כאן גם כן מחומש, 1, 2, 3, 4, 5. כלומר סטרטון בירושלים, סטרטון בקיסריה. נו, הלכתי למקורות שלנו וחיפשתי מה אומרים על סטרטון. והנה יוסף בן מתתיהו מספר לנו שבתקופה של אנטיגונוס ואריסטובולוס, הם היו אחים, אריסטובולוס היה המלך, והוא היה חולה, ואחיו בא לבקר אותו. ומה שקרה זה השומרים רצחו את האח. האח היה מאוד, המלך היה מאוד מצווח, הקיא את נשמתו, ואספו את הקי שלו, והעבד שסחב את הקי הזה, נתקל בדיוק במקום שבו האח נרצח, וכמובן הייתה צעקה מאוד גדולה בארמון או במבצר ששם הוא היה, והאח המלך נפטר. אשתו דרך אגב היא שלום ציון המלכה. איפה זה קרה? זה קרה בבירה שלימים הייתה מצודת אנטוניה. זה כבר עליה דיברנו. ומה שמסופר שם, כשאנטיגונוס הסתובב במקדש, ראה אותו יהודה האיסי, והוא אמר, איך זה יכול להיות שאתה נמצא פה? לפי הנבואה שלי, אתה צריך להיהרג בסטרטון, סטרטון נמצאת בקיסריה. ואז מוסיף יוסף במתתיהו, ולא זכר אותו איסאי, אותו יהודה איסאי, שיש גם סטרטון בירושלים. אז אמרתי לעצמי רק רגע אחד, זה היה... הוא שכב חולה שם בבירה, ושם היה מקום מתחת לשרידים, מתחת למבצר הזה, היה מקום שקראו לו סטרטון, שם נרצח, אנטיגונוס. ואותו דבר, יש סטרטון כזו בקיסריה. פה יש מחומש, ושם יש מחומש.
אולי זה קשור אחד עם השני. ואז יוצא מכאן, המסקנה שעולה מזה, שהיה סטרטון, היה מחומש בירושלים. מה עושה מחומש בירושלים? מחומש זה פנטגון. אנחנו מכירים פנטגון בוושינגטון, בארצות הברית. אבל היה פנטגון בירושלים? והנה, בתקופת החשמונאים בלבד, מצאו כלי חרס, קדים, גדולים, ששימשו לאחסון, שבידיות שלהם היו חותמות. ותראו את צורת החותמת, פה יש מחומש, עם צורת כוכב של מחומש. ומה כתוב פה מסביב, בכתב עברי עתיק, ירוש עלם. זאת אומרת, יכול להיות שהסטרטון הזה, שקדם לבירה, שאחר כך הפכה לאנטוניה, הוא היה מקום שבו נאספו כל הקדים האלה מלאים במזון, והחותמת שלהם הייתה חותמת הפנטגון. אז אולי באמת זאת הייתה מצודת אנטוניה. כלומר, איפה שמצאנו את צילומי האינפרה אדום, שם היה המחומש שהוא הפנטגון הקדום, שקדם לבירה, שקדם לאנטוניה. וכל זה ראינו רק בצילומי האינפרה אדום. ומעניין הקשר בין צילומי האינפרה אדום שהראו מחומש, לבין חותמת מיוחדת שרק הייתה בתקופת החשמונאים. בעיקר מצאו חותמות כאלה ברמת רחל, מעט בירושלים, והם היו רק בתוך קדים שנועדו למזון. עוד משהו בצילומי האינפרה אדום, זה הצילום של הכתלים. באינפרה אדום היום זה מצלמות בערך בגודל של המכשיר שלך, שאת מצלמת אותי כרגע, ואפשר לצלם מרחוק ולראות את פליטות החום. והנה אתם רואים פה את הכותל המערבי, הכל פה נראה אחיד ובסדר, ולעומת זאת כאן תראו את הכותל המערבי בצילום באינפרה אדום. זה הכותל המערבי שלנו היום. שלנו היום, כן. כאן נמצאת כיפת הסלע, וכאן זה כבר עזרת הנשים, או הקצה של עזרת הנשים. הכתמים השחורים האלה הם השיחים, כי הם קרים יותר. למעלה זה השמיים, והנה זה הכותל. אבל צריך לשים לב, שבצד הצפוני, הכל פולט חום, בצורה מאוד חריפה וחזקה, ואילו כאן, זה אחיד, כאילו נראה הכל שפחים, ואילו כאן ישנו משהו שפולט חום בצורה מאוד חזקה. משמעו שיש משהו מאחורי הקיר הזה? נכון, ומשהו שיש לו קליטת חום מאוד גדולה. כמו מה, למשל? סלע. סלע, סלע קולט חום חזק. נכון, כי יש לו קיבול חום גדול, ומה שאני מנסה, יכול להיות שאני טועה, אבל קודם כל, אם זה הסלע שעליו עומדת כיפת הסלע, קודם כל, מה שאנחנו רואים כאן, מנוגד למה שהבריטים תיארו. הבריטים תיארו שההר או הסלע שנמצאת עליו כיפת הסלע הולכת ויורדת במורה לכיוון עיר דוד. והנה אנחנו רואים פה מפל, יש פה ירידה חריפה למטה. וזה תואם את התיאוריה שלי, שבית המקדש נמצא כאן, זה אלה כל השרידים, פה נמצאים השפחים של בית המקדש, וכאן הייתה המצודה שן הסלע, שלפי יוסף בן מתתיהו הוא היה גבוה 50 אמה, 25 מטר. אם תוסיפי את הגובה של כל זה, פלוס עוד, מה שזה עוד עמוק למטה, זה די מסתדר. כלומר, אולי אנחנו רואים פה את מצודת אנטוניה, שהייתה שן סלע, מצופה בשעיש, וכאן אנחנו רואים את השרידים, וכאן נמצאים השרידים של המקדש. אבל זה... כאן, אתה מתכוון מאחורי. כאן, מאחורי, הנה, זה האזור שאנחנו מתפללים בו. אבל אז נשאלת השאלה, אם יש שם שרידים של המקדש, למה הוא לא קולט חום ופולט אותו? או, על פי רוב הפליטה נעשית כלפי מעלה, ולא לצדדים. פה זה קיבול חום אדיר כנראה, שהפליטה גם נעשית לצדדים. אבל עכשיו תראי, שאני הבאתי את הצילומים האלה, אז הם באו בסרט, כמו בסרט וידאו כזה, וכל הזמן זה רץ לו בבית, בווידאו אצלנו בבית.
ביתי הקטנה, שהייתה אז בת 16, היום היא כבר גדולה יותר, הסתכלה על התמונות האלה, ופתאום היא אומרת לי, אבא, בוא תראה. עכשיו אני אשתף אתכם במה שהילדה הזו ראתה, ותראו מה קרה. קוראים לה ענת, היום היא כבר עושה פוסט-דוקטורט בארצות הברית, יש לה 5 ילדים חמודים, עם אריאל בעלה, גם כן חמוד, ובואו תראו מה שהיא ראתה. כשאני ביקשתי מהצלמים של בהליקופטר שצילמו באינפרה אדום, אני תיארתי לעצמי שפה יש הכל מלא עצים ושיחים, לא יראו פה שום דבר. לכן ביקשתי להתרכז באזור הזה של כיפת הסלע. אבל, כיוון שהם צילמו מגבוה, אז הם כיסו את כל השטח. והם צילמו, כאן אתם רואים את הכותל המזרחי שפונה להר הזיתים, וכאן באזור הזה נמצא, וכאן באזור הזה נמצאת, נמצא מסגד אל אקצה, כאן זה אורוות שלמה. ועכשיו נראה מה רואים באינפרה אדום. זה קצת מורכב יותר, צריך הרבה תשומת לב, אבל אנחנו נשתדל לנסות לראות. את יכולה פה לעשות תקריב, בבקשה. כן. לתמונה הראשונה. בואו נתחיל מכאן. בסדר. כן. כאן אתם רואים, זה המסגד, כאן כיפת הסלע, פה זה השטח שבין כיפת בין המסגד לכיפת הסלע, וכאן אתם רואים את העצים. זה נעשה ב-6 אחר הצהריים. ואז אנחנו רואים את הצל של העצים נופל על הרצפה. רואים פה את הצל על הרצפה. וזה הגיוני. זה בדיוק נוטה לכיוון שקיעת השמש, השמש שוקעת, היא מטילה צל של העצים על הרצפה, והאזור של הצל הוא פחות חם. לכן אנחנו רואים את הדבר הזה. לעומת זאת, תראו בבוקר, זה נעשה ב-6 בבוקר, אתם רואים כאן את כיפת הסלע ואת מסגד אל אקצה, ורואים את העצים, ושימו לב שכל הרצפה היא חלקה ולבנה. זאת אומרת, הכל הצטנן והגיע לאיזו, לאותה, כל הרצפה נמצאת באותה רמת חום. אבל תראו רגע מה קורה בלילה, בסביבות 11 בלילה. הנה מסגד אל אקצה, פה כיפת הסלע. פה, עוד פעם, כאן מסגד אל אקצה, פה כיפת הסלע, ותסתכלו ביניהם, רואים את הכתמים הלבנים של העצים, אבל ביניהם פתאום יש פסים ישרים. מה זה הדבר הזה? לא רואים את זה בבוקר ולא רואים את זה בערב. בואו נראה את זה מזווית אחרת. עוד פעם, נסתכל כאן, פה בתמונה התחתונה, כאן אנחנו רואים, זה מזווית אחרת, פה מסגד אל אקצה, פה כיפת הסלע. רגע, בואו נסתכל כאן. פה אנחנו, זה אחר הצהריים. אנחנו רואים פה את מסגד אל אקצה, ופה כיפת הסלע, וכאן אתם רואים את העצים, ורואים את הצל שלהם שהוא נופל על הרצפה. בבוקר, אתם רואים את העצים, וכל הרצפה לבנה וחלקה. ותראו, ב-11 בלילה. פתאום בין העצים, יש לנו פסים ישרים. מה זה הדבר הזה? הנקודה הזו זה בדיוק אל קס. ושימו לב, פה יש פסים ישרים. הרוחב שלהם בערך 10 מטר, הרוחב, וביניהם יש 10 מטר. כאילו זה מפחיד, אתה יודע, אני ממש רואה את בית המקדש. לא להגזים. רגע, זה בית המקדש שם? כן. אז לא, אני לא צוחקת. אני בתמונה פה רואה את בית המקדש, את הצורה שלו. טוב, כן, בוא נמשיך. אני לא מוכן להתפתות. זה מפחיד, אני ממש רואה את הצורה. אני לא רוצה להתפתות. כן, אני אומר, אוקיי. שימו לב, אולי. תסמן את... שוב את הפסים? הנה, תסתכלו פה. את הפסים כאן וכאן וכאן אל קס, ופה רווח של 10 מטר. הרוחב של זה 10 מטר,
פה 10 מטר, וביניהם 10 מטר, זה 20 אמה ו-20 אמה. רגע, הלב הזה יש מצב שזה קודש הקודשים במיקום? זה, כן. מה אתה אומר? אני אומר עוד פעם. אני אגיד לך שאני ממש רואה את קווי המתאר, נגיד את זה ככה. אוקיי, כן. עכשיו, גם העובי של הכתלים בצד מזרח ובצד מערב היה צר יותר, כלומר יכול להיות שזה יתמוטט, אבל מצפון ומדרום, תביני, עם התאים וכולי, היו שם קירות בעובי של 10 מטר. 10 מטר, 10 מטר, וביניהם החלל של קודש וקודש הקודשים שהיה פה בפנים. ותראי, זה יותר מדי, אני מודה שזה יותר מדי טוב. יותר מדי טוב, אבל זה קופץ לעין. לבוא ולהגיד, הנה הכתלים של של בית המקדש, אני לא יכול להגיד את זה. אבל אני אומר, אני מבקש, שימו לב. האם זה מקרה? בייחוד שתשווי את זה למה שקרה לו, מה קורה לשטח הזה בבוקר, מה שקורה לשטח הזה אחר הצהריים, ומה קורה לזה בלילה. בחצות ליל. אז בית המקדש, לצורך העניין, היה בצורה מאורכת. נכון, ממזרח למערב, הוא היה מאורך. זה קצת פחות, אני דיסלקטית, קצת קשה לי, מזרח למערב. מאורכת, אם כאן אל אקצה וכאן כיפת הסלע, אז הוא היה... היה באמצע, היה אורך, נכון, בדיוק. זה מדהים. אני לא יודעת מה נעשה עם זה, אבל זה מדהים. תראי, יש כל מיני עיצים מקרינים אור מסוים. אני לא יודע כל דבר להבין, אבל אין ספק שהקווים הישרים האלה הם מעשה ידי אדם. יבוא מישהו, היה מישהו שאמר זה תעלות מים, זה סתם. יכול להיות, הכל אני מוכן לקבל. אבל אין את זה בשום מקום אחר. בדיוק במקום שהגעתי אליו משיקולים של, כמו שאמרנו, מים, זוויות ראייה, הארכיטקטורה הרומאית, פתאום במקום הזה רואים משהו. זאת אומרת, לצורך העניין, המיקום הזה הוא בין שתי הכיפות, כן? נכון. במועד של שתי הכיפות. נכון, בדיוק כמו שדיברנו. אני רק אראה לך איך הצגנו את הדברים, איך העמדנו את זה. בדיוק כמו שהעמדנו את זה כאן. הנה מסגד אל-אקצה, הנה כיפת הסלע, הנה אל-קס, והקירות של המקדש נמצאים בדיוק פה באורך. מה זה אל-קס? תסלח לי. אל-קס זה הגביה. אל-קס, קוס, קוס. אה, קוס. זה בערבית? כן. גביה של מה? למה קוראים? גביה של מים. ושם הם שוטפים, רוחצים את ידיהם ורגליהם. כן. יש לזה גם כן משמעויות סימבוליות. שדווקא במקום הזה. כן. עכשיו, בנקודה הזו, אני משאיר אותך. ומשאיר את הצופים. אני לא יודע... מה לעשות הלאה. אני רק מרגיש שאני כל הזמן, אין לי תשובה לשאלות שלי. אני פותח פתח לכל אדם שינסה להמשיך הלאה, לראות מה הוא יכול לעשות עם הנתונים האלה. איך לפתח את זה, איך לקדם את זה, איך להשתמש באמצעים טכנולוגיים יותר משוכללים, או איך לקרוא מחדש את הטקסטים שאנחנו מכירים, ואולי להגיע למסקנות אחרות.